תראה, האידיאולוגיה שלי היא עמוקה מדי. קשה לי אפילו להסביר אותה. כי אם אני מנסה להסביר אותה, אני יכול לפספס משהו, ואני נורא אצטער אם אני אפספס איזשהו פרט. אבל בגדול זה חיה ותן לחיות. כאילו, על רגל אחת. חיה, תן לחיות. כאילו, אל תפגע במישהו אחר אם הוא לא פוגע בך באמת. ואל תמציא דברים שלא היו ולא נבראו. אל תמציא לך כל מיני סעיפים חדשים. מרוב חוקים כבר לא רואים את היער, כאילו... תשחרר. וזה בכל תחום, בכל מקום. כאילו, כשאתה רוצה לצאת מהמדינה, אתה צריך לשלם כסף למדינה אחרת בשביל לקבל ויזה. אתה צריך זה. זה דברים לא אמיתיים. זה אשליה. הרי פעם לא היו מדינות, לפני 500 שנה. היית עובר ממקום למקום, לא היית משלם כסף. רוב הדברים בעצם החירות שלך כבר נגזלת. עצם זה שאתה הולך לסופרמרקט וקונה אוכל, זה אומר שהחירות שלך נאבדה. כי אתה לא יודע לגדל את האוכל לבד. אתה בעצם הפכת להיות כמו כלב בית, אתה מבוית. אני לא, אתה יודע, אני לא פורע חוק. אני רוקד באזור החוק, בתחום החוק, ושם אני מוציא את המיץ. כי זה מותר. תנו לחיות. אני רוצה ללכת לחוף הים, אני אלך לחוף הים. זה מפריע לכם? לכו להזדיין. לא כתוב בחוק שאסור להתפשט. אין את זה בחוק, דרך אגב. בדקתי. ורק בארץ, אתה תראה אנשים בחוף ים נתניה, זה הכי מטורף. אתה תראה אותם עם בגד ים, אתה יודע, מגיע להם עד לפה. איך קוראים לבגדי ים האלה? מה הם עושים? הבנים הולכים כולם עם מכנסיים ארוכות, רטובים, ספוגים במים, עד שזה מתייבש להם. וואלה, הבנות יוצאות כמו מלך מהמים, חוטיני, טללילה. אם אתה תלך עם חוטיני, מה יגידו עליך? אנשים כאילו מסתכלים על אנשים עם חוטינים כאילו בקטע קצת כזה... פריק, הזוי. וזה היה הדבר הבא שאני הולך לעשות. הנה, אני אראה לך אותו. אתה רואה? חוטיני. חוטיני מעניין. מאחורה זה חשוף לגמרי. קדימה זה שומר לך על האזור הקדמי, שלא יגידו שאתה מתערטל בציבור. עכשיו בוא נראה מה פעם הבאה יגידו לי בחוף, כאילו לבנות מותר, אז למה לי אסור? למה אני לא יכול? יש אפליה פה. עצרו אותי אתמול, הייתי בחוף נתניה, בשבת, קודש. לקחתי את התחתונים, הייתי עם בוקסר, וצמצמתי אותם, אתה יודע, קיפלתי אותם למצב של חוטיני, אתה יודע, אתה מקפל, עד שזה נהיה הכי מינימלי שיש. לבנות מותר, נכון? מגיע אליי פקח. פקח מטומטם, איזה מרוקאי אחד, בלי תג מזהה, ועוד לא ידעתי שאסור לו לפנות אליי בלי תג מזהה. בלי תג מזהה. אין שם, אין כלום, הוא בא אליי, מתחיל לצרוח עליי. איזה צעקות הוא מביא לי. אתה זה, אתה עובר פה עבירה, אתה תלך לחוף ההוא, תלך לשם, תלך לפה. אמרתי לו, למה? אני עם תחתונים עליי, מה הבעיה? יש פה בנות עם חוטיני. כאילו, אז מה האידיוט אומר לי? זה מפריע לך? אמרתי לו, לא, זה לא מפריע לי. אז הוא אומר, נו, אז מה אתה רוצה? הוא אומר, אתה צוחק עלינו, אתה עובד עלינו, למה שתהיה עם חוטיני? למה, מה? אמרתי, למה לא? בנות, מה הבעיה? מה אתם רוצים? תגידו, מה נסגר איתכם? כאילו, מה זה פה, איראן? הוא לא עושה משהו רע לאף אחד. כאילו, ילדות קטנות הולכות ערומות בחוף הים? ילדים קטנים הולכים ערומים בחוף הים? יש חוק שאוסר ללכת ערום? אז רגע, ערומים מותר להם? אז רגע, מה הולך פה? כאילו, יש פה איזה קטע נורא מטורף, שבא לך לשכב עם הישבן כלפי השמש. ואם זה מפריע למישהו, שיזיז את הראש. אז אם יש בתוכי נשמה, אז מה זה הגוף למעשה? זה הלבוש שלה. הלבוש. אז הלבוש שלי הוא מספיק יפה. זה הלבוש של הנשמה שלי. מה אני צריך לחסות את הלבוש? למה ללבוש לבוש על לבוש? המילה בגד, בגדים, זה המילה בוגד, בגידה, בגד. יש בזה מין בגידה בעצם, במעשה הביגוד. חבר שלי בדיוק דיבר על זה, כמה שהוא היה רוצה ללכת ככה בחוף הים, ואז אמרתי לו, תשמע, זה לא בעיה, בוא נעשה את זה. הוא אמר, לא, אין לך אומץ. אמרתי לו, למה לא? מה הבעיה עם זה? מה אבסורד? מה, זה אסור? התחלתי לחשוב על זה, ואז הוא אמר, תשמע, אז בוא נעשה ככה, תלך עם עלה של זית, עלה תאנה, תסתיר את זה פה, מקדימה, ובוא נלך ככה ברחוב. ובוא נתקשר גם לאיזה עיתונאי, אולי יבואו לתעד את זה, אתה יודע, ואז יתחילו לדבר על זה, ואולי יתחיל להיות מזה איזשהו עד תקשורתי. חשבנו לעשות את זה, בסוף לא עשינו את זה. הגעתי לחוף הים לבד, הוא לא הגיע בכלל. והלכתי על זה לבד, אבל בלי קשר לעיתונאים, ולא חיפשתי אותם, ולא פניתי אליהם. אתה יודע, ההשגחה פשוט מפנה אותם אליך כשצריך. ההשגחה. הגורל. עד הצבא,
תמיד הרגשתי משהו קצת שונה, יש לי איזה שוני קצת, סבבה? כאילו אם לא היה לי שוני אז לא היית מגיע אליי, כי זה קצת שוני, קצת חריגות, כן? אני קורא לזה משהו כמו אינדיגו, אם אתה מכיר את הביטוי ילדי אינדיגו, דברים כאלה. אחרי הצבא ירדתי לאילת, הייתי בצנחנים, חובש קרבי. ירדתי לאילת, בין השאר שם, בעבודות האבטחה, היינו מעשנים גראס. רק גראס, לא לקחתי טריפים או משהו כזה. ובשלב כלשהו של עישון, ישבתי לבד עם עצמי, ניסיתי לעשות מדיטציה. והגעתי לתובנות פשוט מבפנים, תובנות מאוד עמוקות. חשתי את כל היקום גוף אחד. השמיים, הכוכבים, בעלי החיים, הצמחייה, כולנו זה גוף אחד, ואנחנו חלק מזה, זה חלק מזה, זה חלק מזה, וכולנו חלק אחד. וכשאתה יודע שאתה חלק ממשהו אחד, אז אתה חי בשלום עם כל השאר גם. כי אתה יודע שזה גם חלק ממך. גם הערבים הם חלק ממך. גם הגויים הם חלק מהגוף הזה. כולנו גוף אחד. כולנו אמורים לחיות בשלום, אמורים לחיות בהרמוניה. כי מלחמות זה בעצם כמו מחלה בגוף הגלקטי הזה שלנו. זה לא אמור לקרות מלחמה. זה בעיה. מלחמה זה בעיה. וכשאני רואה אנשים שלא מחוברים לכלל, זה הבעיה. זה הניגודיות. הם הניגודים שלי. כל אלה שמפרידים. טוב, רע, אסור, מותר, שחור, לבן, כשר, טמא. כל אלה, כל מיני אנשים כאלה. ואני התחברתי בעברי, כאילו לכל הימנים כמה שיותר ימינה, ומבחינתי אין ערבים, אין פיגועים, זה היה הלוגו. זה היה ממש סיסמת החיים. כאילו, אם אין ערבים, אז אין פיגועים, זה ברור, לא? כאילו, למה שיהיו ערבים פה בארץ שלנו? אז צריך פשוט להעיף אותם, טרנספר, צריך להם להוציא כל מיני שיטות, לזרוק להם כימיקלים במים, לזרוק להם איזשהו אבח כזה מלמעלה, אתה יודע, לעשות דברים חכמים כאלה, שלא יגלו שזה אנחנו עשינו את זה. להגיד שהיה להם הרעלת בפלסטין שם, אתה יודע, הרעלת מים. להשמיד אותם, או להעיף אותם. שיהיה לנו שקט, כאילו, אתה יודע, יהודים, כאילו, זה. אבל השקט הזה אף פעם דרך אגב לא יהיה, כי אנחנו יודעים לאכול אחד את השני, גם אם יהיה שקט, אז אנחנו נאכל אחד את השני, זה אף פעם לא ייגמר, זה תמיד. אז המיסים יהרגו אותנו, אז מס הכנסה יהרוג אותך. ואנחנו מדברים על מדינה זו, ומדינה זו, ושוב, יש את כל ההפרדות האלה, כל הזמן ההפרדות האלה, וזה לא ייגמר אף פעם, כשיש מדינות, זה אף פעם לא יסתיים, המאבקים האלה. גם כשאתה שמאלני, אז תמיד יהיה את המדינת השכנה שלך שהיא ככה, והמדינה הזו היא ככה. ואתה בעד לתת להם חופש. מי זה הם? למה זה לא אנחנו? כולנו זה אנחנו. הם זה אנחנו זה הם. דוד, איך לקרוא לך? דודי, דוד, איך שבא לך? אתה שינית את השם שלך, לא? תעודת זהות גם. מה? אבל אל תקרא לי בן אדם, בן אדם זה לא בשבילכם. זה לא נועד לחברים. מה זאת אומרת? בן אדם... כך, תראה. העניין הזה בשם הזה, רגע. הוא לא נועד לאנשים רגילים כמוך. כלומר, אנשים טובים כמוך. בחרתי לעצמי את השם הזה פשוט בשביל להזכיר לעצמי ולהם, מי שרוצה ממני תעודת זהות, שאני בן אדם. כוללני, כולך, זה בן אדם. זה מעל שקד, זה מעל דוד, זה מעל כל השמות בעולם. כי כל אחד הוא חלק מבן אדם. כולם הם בני אדם בסופו של דבר. כשאני נדרש להציג תעודה, סימן שהוא לא חבר שלי. הוא דורש ממני משהו בכוח. הסמכות שניתנה לו ולא ממני. אני לא הענקתי לו את הסמכות הזו. אני לא בעד הסמכות הזו שהוא יקבל אותה, בשביל לקחת ממני תעודה ולהשתמש ולעשות מה שבא לו. כן, אם אני בשוכב ערום, או לועס מסטיק בכל רם, או כל מיני שטויות כאלה. אז מרגע שהוא לא חבר שלי ויש לו את הכוח לקחת ממני את הדבר הזה, אני לא רוצה שהוא יראה את השם הפרטי שלי, אני לא רוצה שהוא יקרא לי דוד. נעצרתי פעמיים בחוף התופים. אז בפעם השנייה, שכבתי כמובן עם הישבן ככה, כמו בתמונה הזו שכאן, ככה. אני שוכב מבסוט ככה, כן, מחייך לשמש. ומגיעים אליי 3 שוטרים. אמרו לי, תלבש עכשיו, שאתה בא איתנו למעצר. אמרתי להם, לא בא להתלבש, אני נהנה מהשמש, טוב לי ככה, למה שאני אתלבש? ומה, יש פה ילדים קטנים, יש פה זה, יש פה שם, יש פה זה, כל מיני שטויות כאלה, אני לא מתלבש. הוא אומר, טוב, אתה בא איתנו למעצר. אתה רוצה לבוא למעצר? אמרתי להם, לא, אני לא רוצה לבוא למעצר. אבל אני לא רוצה להתלבש, טוב לי ככה. אז אתה רוצה לבוא למעצר? אני לא רוצה לבוא למעצר, ואתם כופים עליי עכשיו לבוא איתכם למעצר. טוב, קמתי, שמתי תחתונים עליי, תחתוני בוקסר,
מה אומרת לי השוטרת הצעירה, הפעורה? טוב, עכשיו תתלבש, אתה בא למעצר, תבוא לבוש. אמרתי לה, לא רוצה לבוא לבוש, אני רוצה להישאר עם התחתונים עליי. עשיתי טובה, שמתי תחתונים בכלל, יכלתי לבוא ערום, הרי אתם עוצרים אותי על זה שאני ערום. טוב, אנחנו נלביש אותך, תלבישו. בסוף היא ויתרה, לקחו אותי ככה עם תחתונים ועם התיק והצ'ימידן שלי, שמו עליי הזיקים ככה על הידיים, מקדימה, עם בוקסר, לוקחים אותי לכיוון הניידת, מחוף התופים. זה יצר ניגוד, התנגדות למשטרה מצד כל האנשים שבחוף. כאילו, הם רואים איך בן אדם תמים, לא עושה כלום, אתה יודע מה, תחת, בסדר. שמים עליו הזיקים על הידיים, כאילו איזה עבריין, איזה רוצח או משהו כזה, פסיכופת. לא, היו לי 2 משפטים, 3 משפטים, אבל משפט שלישי הוא רק חזר על עצמו, על השני. 2 משפטים בגדול. המשפט הראשון שזיקה אותי, ואמר אותו שופט אביחי דורון, לשוטרים, הוא אמר להם, המקרה הזה ייזכר לכם, לשוטרים אמר, לדיראון עולם. אין לי מושג איך במשפט השני שנעצרתי על אותו דבר, איך הוא שופט אחר, אפילו לא זוכר את השם שלו, נתן לי צו הרחקה ל-90 יום. כי זה נוגד את המשפט הראשון של שופט א', כן? שופט יקר, אביחי דורון, שהצדיק אותי. והכתבת באה ועושה מזה סיפור טררם, ועוד כותבת פה, באולם המעצרים, הוא לימד את השוטרים פרק על חופש שהם לא ישכחו, אז הבנתי שזה מותר. אז איך אתה מסביר את הפעם השנייה? אני לא יכול להסביר את זה. פאק, אני לא יכול ללכת לחוף תל אביב, אתה מבין איזה בס הזה? כאילו, מי יכול לשלול ממני את הדבר הבסיסי ללכת לחוף ים? תבין, אני עכשיו כמו מעצר בית מבחינתי, כי אם אני לא יכול ללכת לחוף ים בתל אביב, מבחינתי זה כאילו אמרו לי, תישאר בבית, אל תצא עכשיו. מבחינתי זה כמו בית כנסת שאומרים לי, אל תיכנס לבית כנסת יותר. אל תיכנס. אתה יודע שהחוטיני, דרך אגב, החוטיני זה של נשים, נכון? בגדול? אז לא. כנסו לוויקיפדיה, תגלו שהמקור שלו בכלל גברי. הגברים היו הולכים איתו, ורק לפני 150 שנה גם אנשים התחילו ללכת עם חוטיני. ויקיפדיה. אתה רוצה לדבר על מג'ד אל-שמס? נשמח אם לא. גם אני, סבבה. הפשטות זה הדבר הכי יפה בעולם. פשטות. זה פשטות. מה שאתה רואה עכשיו זה פשטות. זה כמעט פשטות. אתה יודע אנשים תחתון הקטן עליהם כרגע. אבל פשטות זה הדבר הכי נפלא. כמה שיותר דברים מתחילים להיכנס פנימה, כן? אז זה מתחיל כבר להתנחלך, להזדהם, להיות מעוס. אם הכל היה פשוט, הכל היה יפה. היה רגוע, היה זורם. תראה את הים, הוא פשוט, נכון? אתה רואה איזה פשוט. שמש היא נורא פשוטה. אין בה יותר מדי דברים מורכבים. האדמה היא נורא פשוטה, היא רק חול. האבן היא רק אבן. אני אישית, אני רואה את עצמי כאזרח כל העולם. אני מבחינתי פשטות. Your freedom lies, the streets are fields that never